מה יקרה אם בית המשפט יקבל החלטה, יקבל את העתירה שבעצם תורה לשר המשפטים לכנס את הוועדה? האם הוא ישמע להחלטת בית המשפט ויכנס את הוועדה? עם כל הכבוד, אני חושב שהשאלה הזאת היא שאלה שלא צריך לשאול אותה. זה לא, אני חושב שהשר מיום שבחרו בתפקידים הציבוריים, וגם לפני זה... אני שומע כרגע שיח בפוליטיקה, במערכת הפוליטית שלנו, בכלל אם לכבד פסיקות או לא לכבד פסיקות, אז אני חושב שהשאלה במקומה. בצורה כזאת היא לשאול רגע לפני דיון אם השר לכבד את פסיקת בג"ץ. השר תמיד כיבד את פסיקת בג"ץ, זו שאלה שלא רלוונטית.